הולך, אחי? מה אין לי כפרה? תביא לי סיגריות, אחי, בבקשה. רגיל? רגיל, רגיל. 200 שקל. מה? מה 200 שקל? 200 שקל לסיגריות? כן, הנה, תראה, גם סיגר, גם סרטן. מה רצית, סרטן בחינם, אבל? 200 שקל. הרקת אותי, הרקת אותי. 200 שקל סיגריות. אוקיי, תשימו לב. מ-2012 עלו מחירי הסיגריות והטבק ביותר מ-50%. כלומר, אנשים כמו אני שישנו, הפסיקו לעשן, כן, קמצנים. בגלל זה? יקר. סתם. אבל במקביל לעלייה במחיר... אני בניגוד להראל, הגעתי לגיל המאורות. הגעתי ל-50, והבנת... הנה עוד אחד, כיסא חשמל התקבל. טוב. אני לא מעשן, אני מעדה. נכון. אבל... חברים, תנו לי לסיים. במקביל לעלייה במחיר של הסיגריות, קרה דבר מדהים, הרי היה צריך לרדת כאן, אתה יודע, יקר, אבל לא, עלו, חזר לעלות באופן עקבי מספר המעשנים. בקרב גברים ערבים למשל? אני קראתי מחקר בגלל. בקרב זה אם אנחנו מדברים. אבל פה הנקודה, שא' גם מבחינת המחיר, מי שמשלם, בואו ניקח את האוכלוסייה שהכי זה, 75% מהאנשים שמתמודדים, נגיד עם בעיות נפשיות, מעשנים. כן. זה נתון, זה רופאים יגידו לך את הדבר הזה. ביניהם גם ערבים, שזה מגזר סוציו-אקונומי יותר נמוך. ביניהם גם אחרים שאין להם כסף. כמה שאתה תרעמיד, אתם משהו. במקום להכביד עליהם את העול, אנחנו צריכים למצוא דרך אחרת להסביר כמה זה מסוכן. כי הכל מתחיל בחשיבה. ואיך מפסיקים, ולא איך מכבידים עליהם את הנטל, שזה גם לא זה. קראתי מחקר. כן. התאמצתי. כן. העלאת מחיר של סיגריות לא גורמת להפסיק לעשן, בדקו את זה. מה שקורה דרך אגב, רובנו, המדינה רוצה שנמשיך לעשן, כי רוב הכסף שהעלאה של המחיר זה למיסים. הדרך היחידה להפסקת עישון היא חינוך מסיבי בבתי ספר ולבני נוער נגד עישון. מה שקורה זה... או שיעלו לנו את התעריף של הביטוח על הביטוח בריאות, למרות שאנשים ימשיכו לעשן. אז המדינה אפשר להעביר כסף לכולם. תקשיבו, זה לא רק הערבים וזה לא רק השכבות החלשות. הבת שלי בוגרת תלמה ילין, והיא אמרה לי, העישון, וזה נכון שבעשור האחרון העישון היה באמת הס מלהזכיר, חזר לאופנה, אנשים צעירים וארטיסטים ואשכנזים נורא ממרכז תל אביב חזרו לעשן, צעירים, בני 20, 21. מצד שני בטעם העדין המורים והתלמידים גם עושים סקס, אז זה קצת... עכשיו שעה, תפו על הבת שלי. אני כמעשן. מה שאני רוצה להגיד רק במשפט אחד, זה שכל פעם שמנסים להם, עם כל מיני, באמת, גזרות פרעו על הציבור, ואנחנו נמסר לכם, ונעלה לכם, וזה לא עובד, זה לא עובד. איציק, גם אם מעשן. פשוט, אני כאדם מעשן, אני רק שמת להפסיק. הסיפור זה, יש פה שיטת רק המקל ולא שיטת הגזר בכל הסיפור הזה. העלאת המיסים באמת לא גורמת להורדת העישון, צריך לתת גם גזר. והגזר בעיניי זה באמת תוכניות, כאילו בוא נגיד טיפולי גמילה חילם למעשנים. יש, יש לך שעה חולים. מה, נושאים חינם? כן, אני הולך מחר לקופת חולים. כן, תקבל כדור, אני לקחתי אותו. אתה תהיה משוגע, כדור הזה עשה אותי. אחרי התוכנית. אני מכירה מישהו שהצליח עם הכדור. אני, אותי זה הרג, אני הייתי. צריך לתת גם סיוטי. אתה יודע מה, כל מיני הטבות, לא יודע מה, לא רוצה קצבה. לא, בדיוק מה שעושים עכשיו באירופה התחילים. כל מי שחי ולא מאשם ומציל...